בואו נעבור לסט הבסיסי העיקולה. למה אני אומרת את זה? כי לחברה יש תפיסה מאוד מעניינת. הם סבורים שהגוף שלנו בערך תוך 3 חודשים, כן, מחדש את כל מיליוני ומיליארדי התאים שלו. ולכן קודם כל צריך להזין ולאזן אותו. כלומר, לספק בסיס שיעזור להשלים חוסרים, ואז כבר לפקן ישירות בהתאם לצורך הבריאותי הקיים. והסט הבסיסי האופטימלי הוא מורכב מ3 מוצרים. המוצר הראשון, בייסיקס, שאתם רואים כאן באמצע, הוא קוקטייל הבוקר. אתם זוכרים, נכון? אמרנו שיש לנו צורה מסיסה במים, שנספגת בגוף באופן מיטבי ולא מתעכבת בשום מקום, ולכן לא מספיקה להתנטרל על ידי שום דבר. ובהרכבו, הקוקטייל הזה מכיל פשוט אוסף פנטסטי של רכיבים, שבעיקרון לא רק משלימים חוסרים, אלא גם עוזרים לגוף שלנו לפרק ולקלוט את המזון שנכנס לגוף. לשקם את המיקרוביוטה שלנו, ובהתאם לשמור על אנרגיה לאורך כל היום, ועל ראש צלול. תראו, בבקשה, רק את האנזימים. מה זה אנזימים? אלו תרכובות חלבון שעוזרות למזון שלנו להתפרק, והן מופרשות על ידי איברי מערכת העיכול שלנו, בפרט הלבלב, כן, שנחשב למלכת האנזימים. תראו, ליפז ואמילז. אמילז מפרק פחמימות, ליפז שומנים. לפיהם גם בודקים את מצב תפקוד הלבלב. והאנזימים האלה נכללים בקוקטייל, לקטז כדי לפרק מוצרי חלב, מזון חלבי, במיוחד לאלה שיש להם אי סבילות, היעדר, כן, של האנזים. פרוטז, צלולז, זה מה שעובד עם הסיבים התזונתיים. יש לנו סיבים מסיסים ויש סיבים בלתי מסיסים. בנוסף, משהו מאוד יקר ערך, אני אגיד לכם עכשיו מידע, אני לא יודעת, אולי שמעתם אותו איפשהו, אולי משהו חיפש במיוחד, אבל אני רוצה להפתיע אתכם בכמה דברים. כולכם יודעים שחיידקי לקטו מאוד נחוצים לגוף שלנו. יש להם פונקציות רבות. כן, אנחנו עכשיו נדבר על אותו דבר, זו מערכת החיסון, זו ספיגה, עיכול, זו תגובה לכל מיני דלקות. אבל קיים מספר גדול של סוגים, כן? של חיידקי לקטו וכולי, וכל אחד מהם בדרכו שלו משחק תפקיד מעט שונה. הנה, לקטובצילוס אצידופילוס. זה מוכר, נכון? יכולתם לשמוע עליו בכפיר. וילדים מאוד צריכים את זה. כי זה אחראי, כן, על תפקוד מערכת העיכול, על בניית מערכת החיסון, אבל יש עוד חיידק לקטי שנקרא רויטרי. אתם יכולים לחפש בגוגל, חבר'ה, מה זה ועל מה הוא אחראי. והדבר הכי מעניין, אני רוצה לספר לכולכם, אתם תראו אחר כך את התוצאות, כשאנשים מתחילים לקחת את הסט הבסיסי, אצל רבים, בלי שהם עוברים לאיזשהו שינוי תזונתי, לתפריט אחר, מתחיל להתרחש איזול משקל. אנשים פשוט מאבדים קילוגרמים, את אלה שהם צריכים לאבד, את המיותרים, מים שיכולים להצטבר אצלם שם, כן, כל הזמן. אנחנו מכירים בצקות, את הפנים האלה שם, ידיים, רגליים, תמיד רואים. והנה בדיוק החיידק הזה, רויטרי, תרשמו לעצמכם, צלמו את המסך וחפשו בגוגל, חובה. הוא משתתף בדיוק בחילוף החומרים של כל החומרים האלה, שהיום בשימוש באוזמפיק או ויגובי, כן? חומרים שמשחקים עם ההורמונים שלנו, האחראים על הפרשה, ספיגה של סוכר, על איך השומן מנוצל וכו' וכו', על הרקע המטבולי שלנו. דווקא הוא מסוגל לדכא מולקולות של דלקת, וגם משתתף בניקוי כלי דם, שתדעו, ופשוט פותר את הקונפליקט עם הסוכר, עם הגלוקוז, ואנשים מתחילים לרדת במשקל. הוא נמצא כאן בקוקטייל הזה, ואני עוד רוצה לעשות ניסוי כזה, ונסות להכניס אותו ליוגורט שלנו. גם שם יש חיידקים לקטיים, אבל עוד לא ראיתי אם הוא ספציפית נמצא שם. אני רוצה לנסות להוסיף את הסט הבסיסי ליוגורט שלנו, ולשחק עם זה, כי גם יוגורט יש לנו. וזה ממש מעולה. אגב, משתפר לא רק המצב בכלל, כן, של המשקל שלכם, אם יש עודף משקל, של פלורת המעיים שלכם, אלא גם מצב האור. כי האור שלנו צומח מבפנים, זה מאוד חשוב בדיוק מה שקורה אצלנו במעיים. אם יש לכם שם תהליכי ריקבון, במובן של, אני מתכוונת, אתם צורכים הרבה פחמימות, סוכר ומה מתרבה יותר? כמובן, פלורה פטרייתית. אם אתם צורכים אלכוהול, בדיוק באותו אופן שם מתפשט סוג מיוחד של פטריות,
שכל הזמן גורמות למצע כזה כמו חמרמורת, ואתם רוצים כל הזמן לשתות. מין רגיעה כזאת, כן? וכל זה גם מאוד משפיע. זה פנטסטי. אני יכולה לספר עוד 3 שעות, אבל אני חושבת שאתם עוד לא נרדמתם פה. בואו נראה הלאה. נוגדי חמצון, קורקומין כבר אמרנו, סלניום, חברים יקרים, גם צורת הסלניום מדוכאת, למשל על ידי ויטמין C. אז כאן הכל מחולק כך, שכל אחד עובד בנפרד ואף אחד לא מנטרל אף אחד אחר. ויטמין E, ויטמין הנעורים וויטמין נוגד חמצון חזק ביותר, ויטמין אנטי סרטני. ודרך אגב, בתוספים רגילים הוא יכול להצטבר אם יש מנת יתר. כאן לא, כי זו צורה מימית חברים יקרים, למרות שהוא מסיס בשומן. קומפלקס של צמחי מרפא עובד עם כן, ויטמין A, ויטמין C, פרביוטיקה, אלה סיבים תזונתיים שהם המזון לחיידקים שלנו. את הפרוביוטיקה כבר ציינו. פקטין, שהוא סופחן ממש מעולה. חברים יקרים, כדי לקבל את המנה היומית של פקטין, צריך לאכול בערך 40 תפוחים ירוקים. כאן יש לכם את הכל במידה בערך 7 מנות של סלטים של סיבים. כלומר, מי אוכל את המנות האלה? כן, רק דוקטור ברג אומר שצריך לאכול 7 קערות סלט. ולמי שיש למשל סיבו, תסמונת שקשוק יתר של חיידקי המי הדק, כשיש לכם חיידקים שחיים גם במי הדק, בגלל הפרעה בחומציות שלכם. כשיש לכם הליקובקטר שנזרק מכיס המרה לקיבה דרך שסתום, זה מיץ מרה, שתדעו. זה לא חבר שאמור להיות בקיבה מלכתחילה. הוא נזרק מצינורות המרה ומתרבה שם אצלנו בקיבה וגורם לדלקת ואפילו לסרטן, כי יש לכם הפרעה בחומציות ה-pH של הקיבה שלכם. סלניום משתתף בחילוף החומרים של יוד בהורמוני בלוטת התריס, שהם T4 ו-T3. כש-T4, שהוא חומר הגלם, מומר ל-T3, שהוא ההורמון הפעיל, חייב להיות סלניום. הוא חלק מ3 אנזימים שמזרזים את השלבים האלה. אם אין, זהו, תקבלו הדלקת התריס האוטואימונית שלכם. תקבלו בעיות עם בלוטת התריס. להתראות. אז כל זה, חברים יקרים, נכלל בקוקטייל הבוקר הבסיסי. אני חושבת שאפשר אפילו לעצור כאן. אני עברתי לכם שזה כל מה שפשוט צריך להיות על השולחן, אצל כל אחד, גם אצל ילדים, מבוגרים, מניקות, קשישים וכן הלאה. הקוקטייל השני, הלילי, נקרא ריסטור, כלומר זה שיקום של הגוף. למה לילי? כי הוכח שספיגת המינרלים שאתם רואים שנכללים בקוקטייל הזה, סידן, מגנזיום, ברזל, אבץ, אשלגן, סלמו, שוב, נחושת, קומפלקס צמחי מרפא היורבדיים, מנגן, קרום. ואתם יודעים שיש רכיבי מיקרו, נגיד יש מקרו, כן, שאנחנו צריכים בכמות גדולה, ויש מיקרו, למשל מנגן, קרום, נחושת. אבל הם המרכזים הפעילים של חלבונים, של אנזימים, שבלעדיהם כל זה לא יעבוד. חברים יקרים, קרום בחילוף החומרים של פחמימות, כן, משפיע על התיאבון שלכם, על הרעידות המתמידות האלה כשאתם רוצים לאכול. המון דברים. נחושת בכלל היא על פיו מיקרו כל כך קטן, לכאורה, שמשתתף בהמון תהליכים, ובפרט הופך את העור שלנו לצעיר. פיגמנטציה, שיער לבן, תהליכים רבים וחשובים זה סינתזת קולגן, ממש כמו ויטמין C, וגם אבץ משתתף בסינתזת קולגן, ויטמין D3. לכן, העובדה שאתם לוקחים אותו שעה, שעה וחצי לפני השינה, עוזרת לגוף שלכם לשקם. את כל אותן מערכות שתלויות, ובעצם כולן תלויות, נכון? ברכיבים האלה. אבל בפרט כל התחום האורתופדי שלכם, כלומר אלה עצמות, רצועות, שרירים, ובהתאם הזנה בכל שאר הרמות של התאים הקטנים שלכם. גם הוא נמהל במים, נעים מאוד. ושותים אותו בלילה. ואתם יכולים להרגיש כבר בבוקר, כשגם אחרי שינה של 5 שעות בלבד, הם קמים רעננים לחלוטין, מוכנים בדיוק כבר לזה. כדי להתניע, להתחיל את היום במצב רוח טוב, נכון ובריא. וכאן כבר בא לעזרתכם קוקטייל הבסיס של הבוקר. וכמובן, מוצע ל-VIP שלנו נחשב הקוקטייל שנקרא Activize. אפילו השם עצמו, כן? אקטיביות. כי הוא מכיל את כל הוויטמינים מקבוצת B. אתם יודעים שוויטמינים מקבוצת B הם ויטמינים מסיסים במים, ולכן הם סתם לא יכולים לגרום למנת יתר בגוף, הם תמיד חסרים. הם מאבדים מהר מאוד מערכם על ידי חומרים אחרים, כשאנחנו אוכלים לא נכון, וכו'. והרבה מאוד ויטמינים מקבוצת B גם מתנגשים זה בזה, חבריי.
אז שוב, כאן הנוסחה היא כזאת שהוויטמינים האלה לא מפריעים אחד לשני. בזכות טכנולוגיית NTC, הם מגיעים מהר לתא, והם משקמים את פעולת מערכת העצבים שלנו, המוח שלנו, כלי הדם שלנו, חברים. והדבר הכי מעניין הוא שוויטמין B3, כן, ניקוטינמיד, מה שנקרא, יש ניאצין בכמה צורות, ממנו מסונתזות בדיוק אותן מולקולות שאחראיות על אריכות הימים שלנו. תוספים מוכרים שאולי השתמשתם בהם, ANN, AND, כן, אתם מכירים את התוספים האלה? הם מסונתזים בדיוק מהוויטמינים האלה, ואם חסר לכם אחד מהם, אל תצפו שתהיו צעירים, יפים ובריאים לאורך זמן. כי את התהליך הזה הגוף בעצמו, כבר אחרי גיל 20, פשוט לא מבצע. אם יש לכם בעיה בתזונה ובספיגה, אל תצפו לטוב. באקטיבייז יש תמצית עצות, שזה מאוד יקר ערך, כי אתם יודעים, עצות, כן? מכילות גם הן רכיבים מועילים, ובפרט יוד אורגני, גוארני. רבים אומרים לי, רגע, יש לכם שם קפאין. יקיריי, יש קפאין ויש קפאין. קודם כל, קפאין לא מזיק, עושים ממנו מפלצת, במיוחד בצורתו הטהורה ובכמות קטנה. ודבר שני, לגוארני מגוארנה, הצמח, יש שחרור איטי. לא מהיר כמו המקפה, אלא איטי, ולכן האנרגיה מגיעה, עולה בהדרגה, ונשארת איתכם לאורך כל היום. יקיריי, ובערב תשנו מצוין, לא רק בזכות הרסטור, אלא דווקא בגלל שפעילות מערכת העצבים שלכם מתאזנת. יש לכם אנרגיה נהדרת, יש לכם מצב רוח טוב, הזיכרון שלכם משתפר, הריכוז שלכם משתפר, ומאוד נחמד להדגים את הפעולה. לא אצל כולם מופיע האפקט הזה, אפקט הפלש, מה שנקרא, כאשר בדיוק החומצה הניקוטינית, ויטמין B3, מרחיבה את הנימים הקטנים ביותר, אנחנו רואים על האור, כן, הדמומיות ואפילו הקצוצים כאלה. אתם יכולים להרגיש אפקט של סאונה. זו הגעת הדם למקומות שעד עכשיו לא הרגשתם. ידיים קרות, רגליים, כן, תסמונת הרגליים הקרות. אם יש לכם את זה, אתם תשכחו מזה מהר מאוד עם האקטיבייז. והדבר הכי מעניין הוא שמערכת הדם תתחיל לעבוד בצורה כזאת, שבכל תא הגעת החמצן גדלה בכ10–30%, בזכות העובדה שהנימים מתרחבים. ואנשים למשל עם לחץ דם נמוך, ישנוניים תמידית, היפוטונים, פשוט מרגישים מדהים אחר כך. מיגרנות, תנסו, אתם תראו. פשוט צריך להתחיל בזהירות, עם מינונים קטנים לאנשים עם לחץ דם גבוה, לאט לאט, אבל כל כלי הדם כאן מתנקים. ובהתאם לכך שיש לכם גם קורקומין במוצרים אחרים של הסט הבסיסי, עכשיו אני אגיד גם על הדבר הבא, כל מערכת הלב וכלי הדם שלכם, כן, תחזור לסדר מוחלט. אני מקצרת בכוונה, כן, לא מספרת על כל מוצר בנפרד, אבל אעבור על זה בזריזות. עוד פעם, מערכת העצבים, זיכרון, ריכוז, קשב, מחלות לב וכלי דם, וספורטאים, אקטיבייז, כן, להגבירת הפעילות הגופנית, כושר העבודה, נמנום, עייפות. אגב, בשבוע הראשון, למי שיש סטרס כרוני חזק מאוד, זה יכול להשכיב אתכם לישון לטעינה. אתם יכול להיווצר אצלכם אפקט כזה, ואז הכל יתתחל מחדש ויעבוד. מניעת היפוקסמיה, דיברנו בהתחלה שכולנו רעבים היום, חסר לנו חמצן, למניעת דיסטוניה וגטטיבית וסקולרית, תסמונת הידיים והרגליים הקרות, להפחתת כמות חומצת החלב בעומסי שרירים גדולים, עבודה פיזית, ספורטאים יודעים, כן, איך השרירים כואבים. זו חומצת חלב שמופרשת כמנגנון הגנה, אבל היא גם מחמצנת את הגוף שלנו, ולכן האקטיבייז עוזר להוציא אותה. הקוקטייל הבסיסי, תקן הזהב של גסטרואנטרולוגים, כבר אמרנו, ולכן אני ממליצה לכולם להתחיל ממנו. לילדים אפשר אפילו חצי מנה, למרות שיש להם מוצר לילדים. זה מתאים גם למבוגרים, גם לנשים בהיריון וגם לנשים מניקות. ואתם רואים את מה שכבר עברנו עליו, נכון? גם איזון משקל, גם דיכוי של פלורת הריקבון, וגם מה שמפחית את ההשפעה עליכם, על מי שיושב הרבה זמן מול המחשב. מי שצורך אלכוהול באופן כללי סובל מהרגלים מזיקים, למניעת עצירות, ולחיזוק המערכת החיסנית. וסטורק, מה זה נחום סבסס? חברים, אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. הרבה פעמים אומרים, הגוף שלנו הופך בסיסי וכו'. אצלנו, רמת ה-pH של אדם, ה-pH, כן? לא יכולה לזוז אפילו במאית לאנשהו, אחרת זה יהיה מוות.
יש לו רמת pH קבועה משלו, לכן להגיד שזה משנה את ההרכב, כאילו משנה את ה-pH של הדם, אסור. פשוט דרך הקיבה, כן, נכנסים המינרלים האלה שבעצמם הופכים את הסביבות האלה שלנו שם לבסיסיות, ובעתם זה גם משפיע על הגוף שלנו. מדוכאים שם תהליכים מסוימים שהם עודפים, חמצון יתר, כן? תהליכי ניקוי רעלים שהכבד מבצע, כן? זה עוזר. במניעת מחלות אונקולוגיות, וזה מומלץ גם לספורטאים. מסכם את העור, השיער, עובד עם אנמיה. אגב, אקטיבייז עובד ממש מעולה עם אנמיה. אני בעצמי העליתי תוך חודש וחצי את הפריטין פי 2. אפילו עם ברזל זה אף פעם לא עלה לי. ויטמינים מקבוצות B, חברים יקרים.